זה החור השחור הראשון בעולם שיוצר על ידי מחשב. הרי... זה מפחיד. זה מפחיד. זה מגניב. מאוד. יאללה, לא ראיתי משהו יותר תסתכלו, טוב מזה בחיים שלי. יש מלא אצבעות. טוב, בוא נראה אם יש מלא עכשיו. לא נראה לי, זה רחוק מדי כדי לראות. כן, יש מלא אני. לא, מלא אני. סובב את זה. תראו, אני וואי. היי, צלם את הצלם. קול! זה היה יפה, תעשה את זה עוד פעם. הופה, אין עליי, אין. ראיתי. לא, רק כן. מה אתה עושה? לא.